בשמי ערב כחולים, בשמי ערב צלולים, שט ירח עגול ובהיר. חרש חרש טייל, ודומה מסתכל, ביער פרדס ובניר. ולמטה למטה, בין כרם וגן, ראה בית יפה וקטן. ובתוך החצר, בלא אח וחבר, את הלכה לה ילדה חביבה. והלכו לתומם אפרוחים ואימם, ונקרו וצייצו בחדווה. שמחה הילדה, אפרוחים בני כנף, נשחק נא יחדיו. שמעה תרנגולת יפת הקרבולת את כל הילדה בדברה, רועדת מפחד, התחילה בורחת, ואל הקטנים קרקרה. שובו בניי אל הלול, חיש מהר, סכנה להיות בחצר. אך הגיעו ללול, ונשכח הטיול, ושלום לקטני משפחה. התיישבו להם יחד, בסדר ונחת, ושקט וליל מנוחה. אך מי זאת פתאום האורחת, בלילה קנדלת פותחת? כל הלול מתעורר, כל הלול מקרקר, אין מנוח מזאת הילדה. אפרוחים מקפצים ובורחים ורצים בצפצוף ובכל חרדה, וטסות באוויר קרבולות וכנפיים, והרעש עד לב השמיים. אבא בא ושאל, מי זה? תן? או שואל, מי נכנס אל הלול בגנבה? לא שואל, לא תנה, זו ביתי הקטנה. חיש הביתה, ילדה לא טובה. אסור לך להיכנס, את יודעת שאבא כועס. רציתי לתרנגולת לתת נשיקה בקרבולת, כי הבעלתי אותה בחצר. להגיד לה סליחה, וגם ליל מנוחה, ופתאום נבהלו עוד יותר. כך אמרה הילדה הקטנה, ודמעה נוצצה בעינה. אז אבא הרים בחיבוק רחמים את ביתו הטובה. בשמי לילה כחולים, בשמי לילה צלולים, הירח חייך בחדווה. וכשאבא נשק לה, אוהב וסולח, נשק לה אז גם הירח.